סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, המסך זה טבור דסאג שנזדקך ועלה לראש, מעלה אינפורמציה הכוללת בית בחינות השונות זו מזו, כמו שני פרצופים שונים. נקודה שנייה, בית הבחינות הללו הם כנגד הטעמים דסאג שיצאו למעלה מטבור דאק, ובחינה הבית כנגד הנקודות דסאג שיצאו למטה מטבור. נקודה שלישית, בית בחינות אלו הם כאין בית פרצופים נבדלים זה מזה, היות ונקודות הדסאג בשונה מטעמים יצרו חידוש שלא היה עד כה בשום מקום אחר ובשום פרצוף אחר, שהם התקללו עם הנהי דאק. נקודה הבאה, על הרשימות שעלו מצד הטעמים דסאג יצאו הפרצופים הנקראים מהובן העליונים, שיצאו למעלה מטבור דאק. מקרב, מאלו אין לנו מדברים באופן רגיל בתלמוד עשר הספירות, כי הם לא המשיכו את ההתפתחות ולא גילו לנו את הנקודה החשובה שהיא נקראת גדלות כלי הקבלה הנמצאת למטה מטעם. מטה מטעם הוא דאק. נקודה הבאה, חלוקה זו לבית פרצופים היא שורש לכך שבכל העולמות שלאחר התחלקות של סאג יצאו גם כן בבית פרצופי בינה. וכמו כן התודעה של האדם מתחלקת לבית בחינות, ובכך נרחיב בעזרת השם בהמשך. נקודה הבאה, בשלב זה סיימנו את הסדר הרגיל של הסתכלות פנימית, ואנחנו מתקדמים לסדר סיבה ומסובב. יש לראות שבהסתכלות פנימית למדנו עד כה את הסדר מהזדקחות המסר דסאג
ונקודות דסק שירדו למטה מטאבור, ואת חמשת השלבים של צמצום ב' שהם התפשטות, התקללות, התערבות, לא, התעוררות, התערבות וצמצום ב'. וכן את יציאת פרצוף השערות על כל חלקיו, שהוא השורש ליציאת עולם הניקודים. ובעולם הניקודים למדנו בית בחינות זכרים הנקראים ראש א' יסוד וכתר ונקבה, שהיא ראש דאוביות הנקראת אבא ואמא. בראש א' יסוד למדנו שצמצום ב' נשאר בקביעות ולא משתנה מפת החוק שלמדנו באות ת' ו', שכל הבא תחילת הצילותו אינו מקבל שינוי. תודה. בראש הזכר השני הנקרא כתר, בו יש עלייה וירידה של ההיטתה, והוא נחשב לראש הזכר של הנקודים. וממנו מקבלת הנקבה שנקראת אבא ואמא. עוד למדנו שישנם ג' מצבים בעולם הנקודים, הנקראים אחור באחור במצב הקטנות, פנים באחור במצב הגדלות, כשהיית אתה ירדה מעיניים דקטר, אבל אמא עדיין לא הצטרפה לזיווג, והגימל פנים בפנים, שבו הייתה התפשטות מנהו ולגוף שגרמה לשבירה. עוד למדנו על דלת פסיעות של ההית התאה, שהן מראש השערות לראש א' יסוד, משם לניק ועיניים זה כתר, ומשם לפדק כתר, ומשם התפשטות לגוף. ולמדנו שיוצא גם מהאובן העליון, שהוא על הרשימות הטעמים דסג, ומהאובן התחתון שיוצא על הרשימות של נקודות דסג. עד כה זה סיכום מקוצר מאוד על מה שלמדנו בהסתכלות פנימית. ובשיעור הבא בעזרת השם נלמד סדר סיבה ומסובב. אז עד כאן היום, תודה רבה.